אני פה עם בת דודה שלי, אנחנו רוצים לעשות את משחק הבעיטות. היא תתחיל ואז אני, ואז נעשה טוטו. יאללה, תתחיל. אני אנסה. לאן את רוצה לבעוט? אני רוצה לבעוט לשער. אני אבעוט לשער, אני אנצח אותך. ותי, לפה תלחצי על איפה את רוצה. כל הכבוד. בת דודה אחת הצליחה לי. עכשיו אני הצלחתי. עכשיו הבת דודה השלישית תבוא. מיש. בואי, תלחצי על איפה את רוצה לבעוט. בשער. פה. כל הכבוד, עכשיו את. עכשיו אני אלופה בזה. כן, יאללה. תראה שאני משחקת טוב. מי שעשתה ראשונה עוד פעם, יפה, זה היה קרוב מאוד, אבל הלכתי. עכשיו אני, ועכשיו אנחנו הצלחנו את 5 הבעיטות, וניפגש בוולוג הבא, אני יודע שלא העליתי הרבה זמן סרטון.